בתהילים כתוב מפורש שלפני שמשיח בן יוסף יבוא חמאס ולבנון ירצו להשמיד את עם ישראל, ורק בזכות האמונה והביטחון של משיח בן יוסף שנמצא בינינו, רק אליהו הנביא יגיד מי זה, רק בזכותו עם ישראל ינסלו מחמאס ולבנון, ואלוהים יעשה נפלאות, מילה במילה בתהילים עין ב'. יראוך עם שמש, יהיה יראה ופחד כי יהיה שבי ליום אחד, כמו שכתוב בנביא ישעיהו פרק נ"ט, ויראו ממערב את שם השם וממזרח שמש את כבודו, כי יבוא כנהר הצר, כי יבוא כנהר הצורר, ומיד ובא לציון גואל ושווה פשע ביעקב. מנבא לנו דוד המלך על משיח בן יוסף, יראוך עם שמש לפני ירח, יהיה יראה מהשם לפני התגלות של משיח בן יוסף, ולפני ירח מי יהיה להם יראה? דור דורים, דור שהוא אחרון של הדורים, שאחרון בדורות. ירד כמטר על גז וקרבבים, זרזיף הארץ, יפרח בימיו צדיק, זה משיח בן יוסף, ורוב שלום עד בלי ירח. וירד מים עד ים, מי זה שירדה וימשול מים עד ים? זה משיח בן יוסף, כמו שרש"י אומר מפורש ברש"י על במדבר, כ"ד י"ט, מסביר שמה, וירד מיעקב, מסביר שיהיה מושל מיעקב, והוא אומר שזה נאמר על מלך המשיח, שזה משיח בן יוסף. רש"י מסביר שמה בחומש, במדבר כ"ד י"ט, שמה שכתוב בתהילים עין ב' פה, זה נאמר על מלך המשיח, וירד מים עד ים ומנהר עד אפסי ארץ. לפניו יכרעו ציים ואויביו עפר ילחכו, מלכי תרשיש ואיים מנחה ישיבו, מלכי שבא וסבא אשכר יקריבו וישתחוו לו כל מלכים, כל גויים יעבדו. מה הסיבה שמשיח בן יוסף יזכה לכל זה? זה בזכות האמונה והביטחון שלו והאיסורים שהוא קיבל באהבה. בזכותו, רק בזכות משיח בן יוסף, אלוהים יעשה נפלאות ולא ייתן לחמאס ולבנון להשמיד את עם ישראל. רק שבי ליום אחד, כמו שכתוב בנביא ישעיהו פרק ס"ו, הכל יקרה ביום אחד, היוכל ארץ ביום אחד, כי חלה גם ילדה, גם ציון בניה, תסתכלו שם ברד"ק. כי יציל אביון משווע ועני ואין עוזר לו, יחוס על דל ואביון ונפשות אביונים יושיע. מתוך ומחמס, כתוב מפורש, יגאל נפשם ויקר דמם בעיניו. שמשיח בן יוסף יהיה יקר בעיניו הדם של עם ישראל שחמאס רוצים לשפוך. ויחי וייתן לו מזהב שווה אחר כך. ויתפלל בעדו תמיד, משיח בן יוסף תמיד מתפלל על עם ישראל. כל היום מברכנו. יהי פיסת בר בארץ בראש הרים. ירעש כלבנון. יהיה רעש מלבנון. מחיזבאללה. מהכל הם יכבשו את כל מדינת ישראל. ואלוהים ישמור אותנו, כמו שכתוב בתהילים, ירעש כלבנון פריו, ויציצו מהיר של לבנון, וגם מארץ ישראל, כעשב הארץ. כמו עשב הארץ, שהוא ככה, המון עשבים, ככה יהיה המונים, כמו שכתוב בנביא יואל פרק ד', המונים בעמק החרוץ, בעמק יהושפט, כי שם ישב וישפוט את כל הגויים. יהי שמו לעולם, יהי שמו של משיח בן יוסף לעולם, שהוא מתגלה לפני שמש אינון שמו, שהוא מתגלה לפני השמש ולפני האור של משיח בן דוד שנקרא אינון, והתברכו בו כל גויים יאשרו, ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל, עושה נפלאות לבדו. רק אלוהים ישמיד את החמאס ואת לבנון, את החיזבאללה, כמו שכתוב בתהילים. שתפו את הסרטון, את בשורת הגאולה. ההצלחה בכולם, נפגש בגאולה בקרוב.